תראו, אין ייאוש בעולם כלל. שמעתם פעם על הרב הקדוש מברצלוני? לא שמעתם? לפני כמה מאות שנים היה רב קדוש, הקודש קודשים מברצלוני. הוא היה הרב מברצלונה. אתם יודעים מי היה שם המלך? היה מלך ספרד. היה מלך קשה, ארור, עד כדי שהפך להיות ברוך אצל העם היהודי. למה? אמר, כל עוד הרב מברצלונה חי, יהודי לא ייפגע בכל ספרד. בואו נספר לכם משהו על אבא של הרב מברצלונה. הוא התחתן עם אישה, נולדו לו, לא ילד אחד, שלושה ילדים. היה שם איזה וירוס, והווירוס הזה גבה לו שני ילדים. ואז איך שהפסיק הווירוס, הילד שלו הקטן התחיל להשתעל, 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 נחנק למוות, קבר את שלושת ילדיו. לא מספיק שקבר את שלושת ילדיו, אשתו נכנסה למשבר, אי אפשר לשפוט אותה. תכתבו בגוגל, הרב מברצלוני. אשתו נפטרה גם. בא לקהילה, אמרו לו בקהילה רבנו, לא טוב היות האדם לבדו. יעשה לו עזר כנגדו. התחתן. נולדו לו ילד, שניים, שלוש. אחרי הילד השלישי, אשתו נפטרה. אשתו השנייה נפטרה. היה לו קשה מאוד מאוד מאוד. התחילה שם דלקת ריאות, היה קור. טק, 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 נפטר לו הילד. ילד רביעי. ילד חמישי. הילד השלישי מאישה שנייה נפטר. שישה ילדים ושתי נשים הוא קבר. אמר לו הגיס שלו, אמר לו רבנו קדוש אתה, ולעולם אל תתייאש, מי כמוך יודע, תנסה בשלישית. הכירו לו אישה טובה, התחתן. נולדו לו שלושה ילדים. נפטר הילד הראשון. נפטר הילד השני, תראו בגוגל, תראו קורות חייו של הרב מברצלוני. אשתו ככה חוותה יצא, לא עמדה בזה, נפטרה גם היא מכאב לב. הילד הגדול שלו ממנה, הבכור, נפטר גם הוא. שלוש נשים, תשעה ילדים הלכו לו. בגיל מבוגר, גיל 60 ומשהו, 70, אני לא טועה, תראו שם. שכנעו אותו להתחתן עוד פעם. נתחתן פעם רביעית. יודעים מי נולד לו? הרב מברצלוני. שמלך ספרד, בזכות הרב הזה, לא נגע ביהודי עשרות שנים. איך נולד הרב הקדוש הזה? מאבא? שלא התייאש. קבר וקבר וקבר וקבר, נפל ונפל ונפל ונפל, אבל לא שכח לקום וללכת. אנחנו עומדים פה תורה. כולם פה, שתבח שמו, יש לך איזה משהו סוד מהזוהר, משהו קצת מהזה, גמרות, קצת פלפולים, רבנו קצת זה, קצת בבצר, רבנו קצת... מאיפה כל התורה הזאת? מאחד שקבר, לא תלמיד 2-3, קבר 24,000 זוגות תלמידים, קבר אותם. נסע ליבנה, עבר לדרום, אסף לו 5, לא 24,000, 5 מהחמישה האלה, אנחנו לומדים קודם תורה.